אני אתחיל ואני אציג את הכותרת של הפאנל, וגם אני אגיד כמה מילים על דברים שעלו כאן בפאנל הקודם. הכותרת היא מיזוג תרבויות, אינטגרציה מול הפרדת תרבויות, סגרגציה. והמקום הזה, שבו אנחנו תוהים עד כמה להפריד כדי לכונן זהות משל עצמנו, ועד כמה להתמזג, לכאורה זה נשמע מקום מאוד מאוד פשוט. אבל אני חושבת שגם בשאלות שהיו קודם, ראינו עד כמה המקום הזה הוא פריך וחמקמק, ולא ניתן לביטוי מאוד, מאוד קל. אני אתן, לפני שניכנס אל תוך החינוך, אני אתן שתי דוגמאות מדברים שאני בעצמי מעורבת בהם, מתנועת אחותי, התנועה של הפמיניזם המזרחי בישראל, שהרבה מאוד פעמים בדיוק השאלה הזו, החץ הזה מופנה אליה. למה יש לכם תנועה משל עצמכן? למה אתם יוצרות היבדלות במקום שבעצם צריכה להיות בו אחדות פמיניסטית, חובקת קול? והאם אין בתוך ההיבדלות הזו בעצם החלשת המאבק? והתשובה השגורה היא כמובן, צריך לגבש את הזהות מתוך עצמה, ללכד אותה קודם, לדעת מי אנחנו, ואז לפעול תחת המסגרת הרופפת הזו של קואליציות, ביחד עם ארגונים פמיניסטיים אחרים. אבל התשובה הזו וגם האתגור הזה הם לא כל כך פשוטים. וראינו את זה קודם בפאנל הקודם, בדיוק בשאלות שאלו מהקהל, ששאלו למה אז הבית ספר לא הופך להיות למעשה בית ספר לא שנותן כבוד, כן, בקשר לבית ספר ויצמן, נותן כבוד לזהות הערבית, אלא בואו קצת נזיז את המוזניים הללו ונהפוך להיות חצי חצי. או למה בשיעורי מורשת לא כולם פתוחים להכל. ואני חושבת שזו הייתה התשובה של יובל, שהוא אמר שאנחנו לא רוצים טשטוש של זהויות או ערבוב של זהויות, אנחנו כן רוצים שכל אחד ידע מה הזהות שלו ותהיה לו רפלקסיביות עצמית ואיזשהו עוגן יציב נפשי, ומתוך זה ליצור את הרב תרבותיות. וחשבתי על הדברים שלו וגם על הדברים שעלו כאן, ואני חושבת שהתשובה הזו היא תשובה שתמיד צריך לשים אותה תחת סימן שאלה, מה המקום שנראה לנו נכון, וללכת מעבר לו, ולנסות לשבור את המובן מאליו שנראה לנו. אז אחרי ההקדמה הזו, נשמח לשמוע אתכם. יש לנו כאן שלושה אנשים. חנית החדד, שתדבר על תוכנית הלימודים ותפיסת העצמי בקרב בני נוער, דוקטור אבי בראלי, בין ממלכתיות לרב תרבותיות, פרופסור אילנה שועמי, על נוף לשוני. חניתה, בבקשה. טוב, שמי חניתה חדד, אני דוקטורנטית לסוציולוגיה של החינוך באוניברסיטת בן גוריון. אני גם גננת מייסדת בגן הערבי-יהודי בבאר שבע, גני הגר. ובפאנל הקודם ענתה... עלתה כמה פעמים השאלה, מה זה עושה לתלמידים שתוכנית הלימודים למעשה מדירה את התרבות שלהם מתוכה, לא, אין ייצוג או יש תת ייצוג לתרבות שלהם בתוכנית הלימודים. וזאת שאלה שבהחלט העסיקה אותי גם כתלמידה בעבר, אני ממוצא מזרחי, וגם כמישהי שעוסקת בחינוך, כיצד התלמידים בעצם מבינים את העובדה שהתרבות שלהם כמעט ולא מיוצגת, או בכלל לא מיוצגת בתוכנית הלימודים, ובאמת היה לי חשוב להבין איך זה בא לידי ביטוי אצל בני נוער, כי הם באמת נמצאים באיזשהו שלב קריטי של עיצוב זהות, ובמקום אפילו יותר מודע, בשלב התיכון גם התלמידים היהודים עומדים לפני גיוס הצבא, אז באמת מאוד מאוד עניין אותי לראות מה זה עושה להם. אוקיי. כמו כן, באמת עניין אותי להבין מה זה בכלל ישראליות ביניהם. אחד הדברים
ששמעתי כאיזושהי דעה רווחת, כדעה פופולרית, שהמאפיינים הבין תרבותיים הולכים ונעלמים, שהפערים מצטמצמים. באמת רציתי לפנות לנערים עצמם ולהבין, לשמוע את קולם. אז באמת המחקר שלי עסק בשמיעת קולם של הנערים, איך הם תופסים את הזהויות הקולקטיביות שלהם ושל אחרים, והיום אני רוצה להתמקד יותר בתוכנית הלימודים ותפיסת העצמי בקרב תלמידי תיכון. אני רוצה לדבר על שלושה נושאים עיקריים שעלו במחקר שלי שנוגעים לענייננו היום. אז אחד מהם זה האופן שבו התלמידים תופסים את מאפייני ומרכיבי הזהות הישראלית. השנייה זה האופן שבו הם תופסים את המרכיבים של הזהות שלהם. וכאן עלה באמת איזשהו עניין של זהות אתנית מול זהות לאומית. והתמה השלישית זה האופן שבו התלמידים תופסים את תוכנית הלימודים. אז בנושא הראשון, באמת באופן מאוד לא מפתיע, עלה איזשהו זיהוי של ישראליות עם יהדות, ואומר עומר שישראלי זה לא רק בן אדם שנולד כאן, אלא הוא צריך להיות יהודי. אם ההורים שלו נוצרים, אז הוא לא יהודי, לדוגמה הוא נותן את הדוגמה הזאת. אומרת איריס שחוגגים את החגים, כמובן החגים היהודים, כל הישראלים חוגגים את החגים. היא יוצרת כאן הפרדה, לכל אחד יש את המנהגים שלו, אבל החגים הם משותפים, וכמובן איזשהו זיהוי של ישראליות עם יהדות. כמו כן עלתה איזושהי תפיסה של כור היתוך, וגם של שאלת הגלות, שני מוטיבים מאוד מרכזיים בנרטיב הציוני, שמצד אחד כולם מבטרים על המאפיינים הגלותיים שלהם ולמעשה יוצרים איזושהי תרבות הומוגנית, סולידרית, ותוך יצירת היהודי החדש, וכמובן שזה כולל את זניחת המאפיינים הגלותיים. אז אומרת סימה שגם אתיופי נחשב בארץ נחשב עדיין כאתיופי, ולמה? הוא לא זונח את המנהגים ואת המאפיינים החיצוניים שהם משויכים לתרבות אתיופיה, והוא עדיין מאופיין בהם, ולכן הוא לא נחשב ישראלי. היא גם מדברת על רוסים, אותו דבר. ואז באמת, כמו שרואים, זה שהתלמידים מאוד הפנימו את העניין הזה של כור היתוך, שכדי להיות ישראלי, כדי להיות היהודי החדש, אתה צריך לזנוח את המאפיינים הגלותיים שלך. אבל בתמה השנייה, כבר כששאלתי אותם איך הם תופסים את התרבות שלהם, כבר עלתה, מיד עלתה זיקה, כן, למוצא הדתי. אומרת מירי שזה הרגל לדבר עיראקית בבית, היא מעוניינת שזה כן משהו שיהיה דומיננטי הלאה, להעביר את זה הלאה, זה בא מדור קודם והיא רוצה שגם הילדים שלה ידעו לדבר קצת עיראקית. אומר אורן, המרוקאיות זה משהו שטבוע בנו, זה חלק מאיתנו. אבל כאן עלה איזשהו מתח בין השתייכות הדדית להשתייכות לאומית, שכבר ציינתי את זה קודם, שזה עולה מאוד מאוד חזק אצל סימה, שהיא תלמידה ממוצא קפקזי. היא אומרת, אני באה מבית קפקזי בעיקרון, העדה אצלנו היא לא כל כך משמעותית, ואז היא יוצרת באמת איזושהי הבחנה בין משפחות שמאוד מאופיינות במאפיינים קפקזיים, אלה לא אנחנו, יש קפקזים שהם יותר מוחצנים, עם הריקודים המסורתיים, הלבוש. אם היה מזה קצת, היא אומרת, אז זה היה יכול להיות נחמד. אני פר ושיהיו נגיעות מהמוצא, אבל לא, לא יותר מדי. ובאמת, מה שנראה כאן, ממה שהתלמידים, ממה שהתלמידים אומרים, זה באמת, הם כן מרגישים שייכות וקשר לעדה שלהם, אבל הם רוצים, הם שואפים שהקשר הזה והזיקה הזאת יהיו קיימים רק במרחב מאוד מסוים, המרחב הפרטי בתוך הבית, ולא במרחב הציבורי. במרחב הציבורי צריכה להתקיים התרבות הסולידרית, התרבות הישראלית,
עם המאפיינים שנתפסים כישראלי. משהו נוסף שעלה במחקר וגרם לי להרגיש שיכול מאוד להיות שהרצון של התלמידים ששייכים לפריפריה חברתית תרבותית בישראל רוצים להשאיר את המאפיינים התרבותיים שלהם בתוך הבית היא איזושהי הבנה שיש היררכיה של תרבויות בחברה הישראלית כאשר התרבות שלהם היא לא התרבות שנמצאת במעלה הסולם ההיררכי אלא בתחתיתו ובאמת נראה יש כאן איזושהי הפנמה של עצמם, כאן הם מדברים על עצמם, אני הבאתי כאן ציטוטים של תלמידים מזרחים שלמעשה מתארים את המזרחים ואת המזרחיות, לדוגמה אומרת סימה, המזרחים מקללים, יותר מופרעים, בלגניסטים, לאו דווקא מרוקאים אלא עדות המזרח, זו תלמידה שהיא חצי מרוקאית, אומרת נורית, כל התרבות של לראות הצגות או ללכת לראות סרט, זה כאילו דבר שבא מאשכנזים, אז יש כאן איזושהי הבחנה בין תרבות גבוהה, תרבות נמוכה, ואומר אורן, אנחנו מרוקאים מודרניים, לא הכבדים, שבעצם יש כאן הבחנה בין מודרנה לפרימיטיביות, כאן כבר יש באמת איזושהי תפיסה של זהות היברידית, של להיות מזרחי אבל ישראלי, ולהפריד את עצמי מהזהות הגלותית שלי, שהיא שהיא פרימיטיבית וכאן באמת רואים את ההפנמה של הנרטיב הציוני שהיהודי החדש הוא יהודי כמובן מתקדם הוא מודרני תרבות היא תרבות מערבית המזרחיות בנרטיב הציוני אומרים הרבה מאוד חוקרים ביקורתיים בעיקר מזרחים המזרחיות הוצגה כתרבות נחותה יותר כתרבות פרימיטיבית וכאשר דיברו על כור היתוך למעשה כך טוענים אותם חוקרים דיברו על זה שהמזרחים יוותרו על המאפיינים התרבותיים שלהם ויהפכו להיות מערבים ובאמת התלמידים כאן מדברים על עצמם כעל כאלה שבאים מתרבות נחותה יותר מתרבות נמוכה הם מזהים את המזרחיות עם אלימות בלגניסטים, מופרעים, פרימיטיביים. אוקיי, ומכאן באמת אני רוצה לעבור, נחיק קצת אחורה, לאופן שבו התלמידים תופסים את תוכנית הלימודים, ומה זה למעשה עושה להם. אז בהתחלה, כששאלתי את התלמידים על תוכנית הלימודים, איזה תרבות יש בתוכנית הלימודים, אז הם אמרו, אין שום תרבות, איזושהי תרבות נייטרלית, שקופה, אין תרבות. רגילה, כמו שכל בית ספר מתנהג, המילה רגילה עלתה לאורך כל הראיונות אצל כל התלמידים בהתייחס לתרבות הישראלית ההומוגנית. אם רצו להגיד, שאלתי אותם מה זה ישראליות, אז אמרו, זה רגיל, אוכלים אוכל רגיל, חוגגים את המנהגים, חוגגים את החגים הרגילים, המנהגים הרגילים, אז באמת הרגיל זה איזושהי מילה אחרת לישראליות. לדוגמה, אחד מהמאפיינים של התרבות הרגילה, ההומוגנית, זה חגיגת חגים, אפשר הלאה, ישראלית, כולם מדברים בעברית, הכל בעברית, הספרות, השירה, הכל בעברית, הכל ישראלי, הטקסים, שהם גם מוטיבים מאוד מרכזיים בנרטיב הציוני, טקס יום השואה וטקס יום הזיכרון, אז באמת תפיסה של איזושהי תרבות ישראלית הומוגנית זה מה שמעבירים בתכנים הלימודיים אבל כששאלתי, כשקצת התעקשתי ותחשבו על איזה תכנים מלמדים אתכם ואיזה תרבות מה אתם רואים ומה אתם חושבים אז באמת עלתה איזושהי תפיסה שכן מלמדים אותנו תכנים של יהדות אירופה אבל כך צריך, זה טוב, זה נכון ובאמת הייתה איזושהי הצדקה של ההדרה שלהם מתוכנית הלימודים ואני רוצה גם להראות למה, איך הם הצדיקו את זה. אז הם אומרים, נכון, דיברנו על האשכנזים בהיסטוריה, למדנו על זה, עדות מערב ממש בכלליות, אי אפשר ללמוד על כל העדות. כששאלתי אותם למה לא לומדים על התרבות שלכם,
אי אפשר ללמוד על כל העדות. אולי הם שמים דגש על הדברים היותר עיקריים, זה פחות חשוב. שוב, איזושהי הפנמה של מה חשוב יותר, מה חשוב פחות. וכאן בדברים שאומר אורן, תלמיד מרוקאי, ניתן לראות הפנמה של איזה תרבות היא גבוהה ואיזה תרבות היא נמוכה, איזה תרבות היא ברמה שמתאימה, אוי ובי, ברמה שמתאימה להילמד. אז הוא אומר, אולי יצירות של מרוקאיות לא מתאימים לתוכנית הלימודים, מה שמשרד החינוך דורש, אולי הרמה שלהם, למעשה הוא כאן אומר שהרמה של התכנים של מרוקאים הם פחות טובים מרמה של, כמו שאמרה מקודם, המנהלת של ירושלים, ביאליק, המנהלת של קדמה בירושלים, ואולי הסיפורים פחות מעניינים, פחות מהשואה, פחות משמעותיים, פחות חשובים, אבל לאחר מכן, ואני ככה אעבור על זה מהר, כשהם חשבו על זה יותר, תלכי קצת אחורה, הם באמת כשהם חשבו על זה לעומק, הם אמרו, רגע, משהו כאן לא בסדר. זה שאנחנו לא מיוצגים ואנחנו לא נמצאים בתוכנית הלימודים, באמת, אומרת נורית, זה טיפה משמיע על המשמעות של כל עדה לגבי החינוך שמייחסים מעדות המזרח, פחות מעדות המערב. באמת יש פה איזושהי הבנה פתאום שהעובדה שהם לא מיוצגים גורמת לכך שהם ואחרים תופסים אותם כנחותים יותר, כנמצאים ברמה נמוכה יותר, והם אומרים זה מתחיל שם, זה מתחיל בחינוך, וזה צריך להשתנות כדי שהתפיסה הסטריאוטיפית עלינו תשתנה. ואומר התלמיד, תלמיד שמו מרואן, תלמיד ערבי, משהו שהוא גם בעיניי מאוד מאוד חשוב, בית הספר לא מייצג אותי. דבר ראשון, אני רציתי לעשות בגרות בערבית בבית הספר ולא הרשו לי, ושאלתי למה. זה דבר שכאילו עצור בצד, תחכה. עדיין לא הגעת למעמד שהמהות שלך, המקצוע שלך, השפה שלך תהיה במעמד של בגרות, וכן הייתי רוצה שמשהו מייצג אותי. אז באמת יש כאן גם איזשהו חוסר קשר וחוסר זיקה למערכת החינוך, לתוכנית הלימודים, שיוצרת איזושהי התנגדות כלפיה, וגם למעשה התלמידים האלה לא לומדים על אנחנו לא לומדים על המסורת שלנו, וכן יש להם רצון להמשיך את זה הלאה, להנחיל את זה הלאה, אז אני כן חושבת שצריך להתייחס לזה. תודה לך ניטה, פשוט שהדברים שלך היו מרתקים ופוקחי עיניים. אני רשמתי לי בצד כמה הערות בעקבות הדברים האלה, פשוט שאלו פה דברים מאוד מאוד מעניינים. קודם כל, השתקף בצורה מאוד ברורה העניין הזה שישראל לא מבוססת על מושג האזרחות, אלא על מושג האתניות, שהיא דמוקרטיה אתנית לכל דבר, וכל מושג האזרח שכל כך מרבים לדון בו היום בפילוסופיה העכשווית, ואנחנו מכירים את ההגות של ג'ורג'ו אגמבן, שמדבר על זה שהאדם שאין לו אזרחות הוא סוג של מופקר, וישראל עוד לא אפילו במקום הזה. והמקום הזה שהם מדברים עליו, כשאת שואלת אותם תוכנית לימודים ומה זה תרבות וזה, הכל הם עונים לך במובן רגיל ונורמלי בדיוק. מה, כיצד נרמלו את הלא נורמלי? כל כך זה נראה להם טבעי, כל כך זה נראה להם ברור מאליו הדברים האלה, שלרגע לא עולה כאן שמץ של ספק או איזושהי רפלקסיביות או איזושהי ביקורתיות. ובדיוק בהקשר הזה חשבתי דווקא על הקישור שאני חושבת שאנחנו לא מרבים לעשות אותו וחבל, בין מושג הרב תרבותיות למושג האזרחות, לזה שאדם הוא אזרח שווה במדינתו והוא ישראלי גם אם הוא ערבי וגם אם הוא נוצרי, ולעשות קשר מאוד מאוד הדוק בין החינוך לרב תרבותיות לחינוך לאזרחות. ואני חושבת שהקשר הזה לא נעשה מספיק במציאות הישראלית שאנחנו לכודים בתוכה. אז תודה לחנית החדד ודוקטור אבי ברלי. בין ממלכתיות לרב תרבותיות, בבקשה. אני אעשה מעשה שלא עושים אותו בדרך כלל, ואני ישר אתחיל להתווכח עם יושבת הראש שלי. אם יש פה משבר כזה של האזרחות הישראלית, כל כך הרבה זמן היה מתבקש
שאנחנו נהיה חברה משוסעת בהתקוממות אזרחית, מה הסוג למשל שאוכלוסיות שאין להם זכויות אזרחיות פה, כמו הערבים בשטחים, מתקוממים באופן מחזורי מדי לפחות עשור, וזה איננו, וזה לא במקרה. אם זה יקרה, אני חושב שההבחנה, מתחום שהכנסת כאן, אני חושב שהוא שגוי. ואני אנסה להגיד בכמה דברים. בעצם אני לאורך כל ההרצאה אתווכח עם מה שאמרת עכשיו. אוקיי, כן. לא עשיתי, לא בכוונה, אבל צריך להגיד את זה. עוד דבר אחד, אם כבר אני מתווכח איתך, אז אני אפילו אתווכח עם ההערה שלך בהתחלת הדברים לגבי המושב הקודם. מה שהיה מעניין מאוד בשאלה האחרונה שנשאלה, זה שהייתה פה קובלנה על כלפי, בעצם, זה לא היה מה שנאמר, אבל המשמעות של מה שנאמר, זאת הייתה פה קובלנה כלפי ההורים הערבים, שרוצים, בוא נגיד את הדברים על השולחן, נשים את הדברים על השולחן, רוצים באיזושהי מידה להתבולל בציבור היהודי, כי הם שולחים את הילדים שלהם לבית ספר דובר עברית. הייתה קובלנה, לא, הייתה פה קובלנה כלפי העניין הזה. זה המשמעות של הדברים, אני כך הבנתי ואני לא חושב שהבנתי לא נכון. כן, אני מדבר על השאלה הזאת. עכשיו, אני לא נכנס לשאלה אם הקובלנה הזאת לא נכונה או כן נכונה, אבל צריך לקבוע את העובדה, ההורים האלה, וזאת תקווי, אני אגיד משהו אבסורדי קצת, בכוונה, גם כדי לעורר פה את הדיון, ההורים האלה רוצים לילדים שלהם קצת זהות יהודית, רחמנא ליצלן. זה המשמעות של הדברים, הם רוצים שידברו עברית, הם לא אכפת להם שהם ילמדו על חנוכה, באופן דומה, אנחנו יהודים, אז אנחנו, או אני לא יודע מי מהקהל, חלק גדול מהקהל אני מניח יהודים, אז אנחנו יודעים, זה נמצא בהיסטוריה שלנו. הרבה יהודים שנמצאו במצב הדומה לערביי יפו, שלחו את הילדים, או ילדים שלהם לבתי ספר שבהם הם למדו את התרבות הנוצרית, וגם מוסלמית, נגיד בעיראק, בבית ספר הממשלתי העיראקי. זאת עובדה, ניצחת. זה קורה גם אצלנו, אבל תשימו לב שזה זוכה לגינוי. אני רוצה, זה זכה גם לגינוי מפיך לפי דעתי דוקטור אלון, אז לא הבנתי אותך נכון. אני רוצה להניח פה הנחה שהיא קצת גם כן לא, אני לא חושב שהיא מקובלת או שהיא במידה מסוימת לא מקובלת. נבדוק את החברה הישראלית בשנות ה-50 ונבדוק אותה היום. בשנות ה-50, שזה המקצוע שלי, צריך להגיד, אני היסטוריון פוליטי של מדינת ישראל, ואני הרבה כתבתי בשנות ה-50 דווקא. בהם אני שט כמו דג במים. בשנות ה-50 יש לנו חברה רב-תרבותית באופן קיצוני ביותר. כל כך רב-תרבותית החברה הישראלית בשנות ה-50, שלמעשה, אני חושב שאז זה באמת היה כמעט לא תקין לקרוא לה חברה ישראלית. היא בכלל לא הייתה קולקטיב אחד. הייתה מורכבת מאנשים שאמרו להם שהם צריכים להיות, או שהם אמרו לעצמם, דרך אגב, וזה דווקא חשוב, אמרו לעצמם, זה לזה שהם צריכים להיות ביחד, באיזשהו מובן של ביחד, ארטילאי בעצם, שלא היה קיים בפועל. זה המצב בשנות ה-50. מרחק תרבותי, מרחק סוציאלי, פערים חברתיים עצומים בין יושבי אוהלים ובדונים וספונים, אנשים שספונים בבתיהם. הוותיקים הקולטים היו פה בארץ לא יותר מ-15 שנה, לא הרבה יותר מ-15 שנה. רובם הגדול, נגיד, מי שקוראים להם הוותיקים, 600 ומשהו אלף, רובם הגדול, בערך 450 אלף מהם הגיעו 10 שנים קודם לכן לארץ, בעלייה שנקרא עלייה חמישית בשנות ה-30. כלומר, הייתה פה חברה מהגרים, תלושים, שאינם קשורים אחד לשני באופן, הם לא מדברים באותה שפה, אין להם אותה מערכת חוויות משותפת, רחוקים מאוד אחד לשני. אני לא יכול לחשוב, אם אנחנו מכניסים, בודקים את החברה ב-1953, את החברה, מה שקוראים לו החברה הישראלית, אני לא יכול לחשוב על משהו יותר הטרוגני מזה. לעומת זאת, החברה הישראלית של היום, אני מבחין בה בניגוד למה שנאמר כאן, וגם בניגוד למידה מסוימת לממצאים שלך, שאני לא כופר בהם בכלל מבחינה עובדתית, אנחנו מוצאים התגבשות זהותית מובהקת. חברה ישראלית הרבה יותר, אפשר לדבר, קודם כל אפשר לדבר על החברה, על משהו, על יצור קולקטיבי כזה שנקרא החברה הישראלית בהחלט. הוא יצא בקיץ האחרון להפגנות, או חלק גדול ממנו, המעמד הבינוני שלו, שהוא לא חד צבעי והוא לא חד ממדי.
אני אדבר עליו הרבה עכשיו. אז אני לא אדבר עליו הרבה. בכל אופן, מה שיש לנו כאן היום בחברה הישראלית, זה מצד אחד חברה בתהליכי גיבוש מובהקים, בכלל לא מושלמים, ומצד שני חברה שיש בה פערים חברתיים הולכים ומתגברים, כלומר יש בה אי שוויון חברתי הולך ונעשה יותר ויותר מובהק. כדי לבאר את העניין הזה במעט זמן שיושבת ראשי מקצה לי, או שיש לה גם כן, שיש לה להקצות לי, אני אעשה מהלך טיעון כפול, אבל ממש זריז ביותר מצוק איתי. אני רוצה להבחן לכם בצורה מאוד מאוד מופשטת ומהירה את התהליך של צמצום המרחק בין קבוצות הזהות שיש בישראל, ויחד עם זאת, אני רוצה, ארצה להגיד בסוף, לחתום במהירות לטענה האחרונה שנטען, שהמרחק שנותר בין הקבוצות, וכמובן שנותר המרחק בין הקבוצות, הוא בא לידי ביטוי במחקר של קודמתי, הוא כלי מאוד חשוב לביסוס המשטר הכלכלי החברתי של ההפרטה, ששורר כאן ממחצית שנות ה-80. עכשיו אני אטוס מהר, ואני אגיד ככה, אני רציתי להגיד פה יותר, אבל אני אגיד ככה, אני אגיד ממש, סליחה? אתם גמישים? לא, אבל... אוקיי, אז אני לא פה מנהל את העניינים, לא יכול להשתלט פה. לחברות מודרניות יש צורך תפקודי חיוני בגיבוש קולקטיבי, מה שקוראים לו בשפה העברית ממלכתי, רפובליקני. כלומר, בגיבוש האזרחים ביחסים של שיוך ובעלות לחברה שלהם, למדינה שלהם, לרספובליקה שלהם, דבר שהם אמורים או מחזיקים במשותף. הם אמורים להיות שייכים למדינה באיזשהו אופן, או למדינה, לרספובליקה, לרפובליקה, לחברה הפוליטית שלהם, והם גם אמורים להיות בעלים שלה, אבל גם. ביחסים מורכבים של מה שאני קורא כאן עכשיו, שיוך ובעלות. אוקיי? עכשיו, הגיבוש הזה, זה לא איזה גיבוש אידילי, הוא תמיד, הוא תהליכי, והוא כרוך במאבקים קשים, בלתי מתפוסקים בעצם, בין קבוצתיים. אבל, והוא אף פעם לא אוניברסליסטי, הוא תמיד, זאת אומרת, מה זאת, הוא תמיד יש, הקבוצות האלה לא שוות, הקבוצות האלה שנאבקות, הן לעולם לא שוות ביניהן בכוח שלהן. הן נאבקות מהן על כוח, ויש יותר חזקות ופחות חזקות. מי החזקות יותר בחברה הישראלית אנחנו יודעים. אבל, מכיוון שהוא תהליך, מכיוון שהוא לא סטטי, יחסי הכוח משתנים גם. קבוצות שהיו חלשות פעם, במקרה שלנו, יוצאי ארצות האסלאם, יכולות להתחזק, ואכן התחזקו, מאוד התחזקו אפילו. נקדים את המאוחר. עוד הערה אחת, תיאורטית משהו, אני לא יכול להיכנס לכאן יותר מדי לעניין הזה, היחסים האלה של שיוך ובעלות, היחסים האלה, בוא נקרא להם היחסים הרפובליקניים האלה, או בעברית, בת זמננו, יחסים ממלכתיים בין האזרחים, או יחסים האזרחיים, הם עניין של מידה. כלומר, ישנן קבוצות זהות, תמיד יהיו. ההבדלים, ויש להם יחסי כוח מסוים, ההבדלים ביחסי הכוח ביניהם, בין הקבוצות, וגם ההבדלים בין התקופות, אם אני מסתכל על כל החברה, הדבר הראשון שאמרתי, החברה הישראלית ב-1953, חברה הישראלית ב-2009. ההבדלים האלה הם הבדלים של מידה, זה לא שהיא ב-1953, אני אולי הגזמתי שאמרתי שהיא לא הייתה חברה, היא יצאה כעבור זמן, כעבור 3 שנים למלחמה אפילו, ב-56. אז כנראה שהיא כן הייתה איזושהי קולקטיב שנלחם. אני כמובן לא אומר שהיום היא כולה מחברה אחת מגובשת. העניין, בקיצור, הדבר שאני מדבר עליו עכשיו הוא עניין של יותר או פחות, עניין של מידה. יש מידה מסוימת של גיבוש ממלכתי. יש מידה מסוימת של יחסי שיוך בעלות בחברה מודרנית. מתחת למידה מסוימת, חברה מתפוררת. למשל, דוגמה קרובה, שכנה שלנו מצפון, לבנון. שם יחסי השיוך בעלות הם כל כך ירודים, שקשה מאוד לדבר על חברה אחת, והיא בעצם, גם כשהיא שקט שם, זה מלחמת אזרחים אנדמית. זה לא המצב בישראל, בחברה היהודית בישראל, ואפילו לא בחברה היהודית ערבית בתוך גבולות הקו הירוק. עכשיו, אני רוצה ללכת לעשות איזושהי סקירה סכמטית משהו על שתי נקודות הזמן, עכשיו ובשנות ה-50, עם כל הסכמטיות האיומה שאני עושה כאן.
בשנות ה-50 יש לנו, הקבוצות העיקריות הן הוותיקים, האשכנזים, אמרתי ותיקים בערבון מוגבל, כבר הסברתי למה, רובם הגדול לא היו ותיקים בכלל. האשכנזים ברובם הגדול, יוצאי אירופה, עולים, הקבוצה השנייה זה עולים מזרחיים ואשכנזים, יש עולים, הרבה מאוד עולים אשכנזים בשנות ה-50, כידוע לכם. קבוצה לא גדולה של דתיים לאומיים, קבוצה לא גדולה של חרדים, ושארית היישוב הערבי שנותר בגבולות של 67, של 48, מלחמה אחרת. אלה הקבוצות העיקריות של החברה ההטרוגנית ההיא שדיברתי עליה קודם. תשימו לב, וגם הקבוצות האלה הן קבוצות, זה ממש האחדה, מה זה מזרחים? מזרחים אמרו להם שהם קבוצה אחת, בישראל עשו מהם קבוצה אחת, הפרסים והבולגרים והמרוקאים רחוקים היו אחד מהשני, במידה לא פחותה בהרבה מכפי שהם היו רחוקים מיוצאי פולין או מניצולי השואה. קבוצה אחרת שלא הזכרתי אותה כאן, הכללתי אותה כאן בעולים האשכנזים. עכשיו, וזה חלק מהסכמטיות של המהלך שאני פה עושה לכם כאן. עכשיו, מה היו ההתפתחויות והאסטרטגיות העיקריות באופן מאוד סכמטי של הקבוצות האלה? הדתיים הלאומיים והחרדים התבצרו בשני מגזרים. אחד, ממלכתי דתי, אני בכוונה עכשיו משתמש, כיוון שאנחנו מדברים פה על חינוך, בשמות של זרמים חינוכיים, והשם הזה, ממלכתי דתי, אומר לכם שיש כאן מגזר, אבל יש כאן מגזר שתופס עצמו כחלק מן הממלכה, כחלק מהרספובליקה, שהוא מעוניין ביחסים אינטנסיביים של שיוך ובעלות מהסוג שדיברתי עליו קודם. והשני, המגזר החרדי, לא סתם קוראים לחינוך, לזרם החינוך שלו, זרם עצמאי, הוא יותר מתבדל, הוא רוצה פחות, הוא לא מעוניין להשתייך כל כך, הוא גם לא מרגיש כל כך בעל הבית בחברה הזאת. הוא תופס טיפה הצידה, הוא לא נוקט את העמדה שנוקטים בה אלה שהתפרעו לאחרונה שהיום קוראים להם סיקריקים ואז קראו להם נטורי קרתא. הוא במידה מסוימת מאוד מוגבלת, שוב אני חוזר למילה מידה, משתלב. הערבים גם גודרו וגם התגדרו במגזר אחר. יותר לפי דעתי גודרו, אבל בכל אופן הם הוכנסו לסוגריים ויש הרבה זמן גם תחת משטר צבאי עד שנות ה-60, וזה נמשך, התוצאה של זה גם, המגמות האלה נמשכות גם היום. תכף נדבר על זה. העולים האשכנזים של שנות ה-50 חברו די מהר, במיוחד לאחר השילומים, לוותיקים במרכאות האשכנזים. והעולים המזרחיים של שנות ה-50, והעלייה לא מפסיקה בשנות ה-50, יוצאי מרוקו מגיעים חלקם בשנות ה-60 גם, הוכללו עם האשכנזים במסגרות משותפות במה שאנחנו קוראים, רובם, במה שאנחנו קוראים החינוך הממלכתי, ומתוך עמדת נחיתות כלכלית, חברתית ותרבותית, כפי שראינו בהרצאה הקודמת. מה יש היום? מה קרה לאסטרטגיות האלה היום? וזה באמת מהלך פרוע שאני עושה כאן במעט הזמן שיש לנו. הדתיים הלאומיים הם נותרו כמגזר, אבל זה מגזר הרבה הולך ומשתלב הרבה יותר. ואפילו, כמו שאנחנו רואים בצבא למשל, ובלשכת ראש הממשלה למשל, ובכנסת, ובעוד שורה של אתרים חברתיים, שואף המגזר הזה גם להנהגה, לא רק להשתלבות, אלא להנהגה. אין שום ספק בזה בכלל. חלק חשוב מאוד במגזר הזה זה ההתנחלויות. הוא חשוב לא רק בסוגיות הפוליטיות, הוא חשוב גם בשאלה הכלכלית-חברתית, ואני אגע בזה בסוף. עולי שנות ה-50, קבוצת עולי שנות ה-50, אימצה לעצמה בבירור מתוך האסטרטגיות, כמה האסטרטגיות שהוצאו לפניה, אסטרטגיה של השתלבות תוך כדי מאבק על כוח כלכלי, פוליטי ועל השפעה ומאבקים על השפעה וזהות. זה לא הייתה האסטרטגיה היחידה שעמדה לפני הציבור הזה. רדיקלים לדורותיהם מבין הציבור המזרחי, העולים המזרחים הציעו להם הצעה להתבדל. הציבור המזרחי דחה אותה, והוא דחה אותה לא מפני שהוא שטפו לו את המוח, אלא מפני שהוא אימץ לעצמו קבוצת הנהגה אחרת שהציעה לו הצעה אחרת. הצעה של, אמרתי, השתלבות תוך כדי מאבק על מקומו ועל כוחו. המאבק הזה הוא לא הסתיים, מתנהל גם היום.
אבל אפשר להגיד ש... ופה אני באמת עושה פה עוול לעצמי ולדברים, אבל אין לי ברירה, אני חייב להגיד את זה, המאבק הזה הסתיים מבחינה כלכלית חברתית בהצלחה רבתי. יוצאי ארצות האסלאם, מכל הכיוונים של המחקר החברתי-כלכלי שאנחנו עושים עליהם היום, לא מזמן התפרסמה כתבה חשובה מאוד במוסף הארץ, אם לא יודע אם ראיתם, על מחקר חשוב של מומי דהן. יוצאי ארצות האסלאם מבחינת החלוקה שלהם בעשירונים מחולקים בדיוק, כמעט בדיוק, לפי חלקיהם באוכלוסייה. כמעט בדיוק, סליחה? אמרתי שזה כמעט, סליחה? אנחנו מדברים על אותו מחקר, אנחנו מדברים על אותו מחקר. המחקר של מומי דהן, אם תקריא אותו טוב, המשמעות שלו היא שלכל 10 עשירונים יש ייצוג, או למטה, בעשירונים התחתונים יש להם תת ייצוג מסוים, קטן, למעלה יש להם תת ייצוג, בראשון תת ייצוג זהיר, ובשאר הם מיוצגים כחלקם באוכלוסייה. לעומתם, האשכנזים הוותיקים וצאצאיהם, הכל פה מדובר על צאצאים, יש להם ייצוג יותר בעשירונים העליונים. אבל הם מקפחים, כלומר, קבוצות אחרות באוכלוסייה, לא את המזרחים. המזרחים, מבחינה סוציו-אקונומית, רק שנייה אחת. אם 2 דקות, אז אנחנו נדבר פחות, כן, אין מה לעשות. אז נגיד את זה ככה, המזרחים, מבחינה כלכלית-חברתית, הם ממאכלסים בהמוניהם לצד יוצאי אירופה את המעמד הבינוני הישראלי, ואת המאבק הכלכלי חברתי הם עדיין מקיימים, אבל הכיוון שלו הוא ברור. לעומת זאת, הכיוון התרבותי, המאבק התרבותי על החלק שלהם בממלכה, על התביעת חותם שלהם בתרבות, מתקיים ועוד יתקיים, אין שום ספק בזה בכלל. גם בו יש להם הישגים גדולים מאוד, אבל הוא גם מאבק שקשה לקמת אותו. אני אעבור מהר מאוד על, ונאמר ככה, הערבים שהם מגזר, שהוא מגזר מבחוץ ומבפנים, הוא אפילו הוא שהוא מגזר שמופיין כמגזר עני במיוחד, הוא מאכלס את העשירונים התחתונים, הוא מגזר, הוא קבוצה שמתקיימים בתהליכים מורכבים של יציאה החוצה מהחברה הישראלית ובקשת כניסה אל החברה הישראלית, נגיד את זה ככה, והדוגמה של בית ספר ויצמן היא דוגמה חשובה מאוד. אני מדלג פה על הרוסים והאתיופים והולך לסוף דבריי, לבקשת דוקטור אילון. אני פה דילגתי, אז אם את רוצה אני אגיד ככה, הרוסים הם אין פרספקטיבה של זמן, יש בסך הכל 20 שנה, אבל אין שום ספק שהם בדרכם, לפי המחקרים הסוציולוגים העדכניים על עולי ברית המועצות, כולל מרכז אסיה ורוסיה האירופית, הם בדרכם במהירות הרבה יותר מגלי עלייה אחרים להשתלבות בחברה הישראלית, מה שאין כן כמובן בכלל עם עולי אתיופיה שהם נמצאים במשבר חברתי עמוק וכבד וחמור מאוד. עכשיו, הקבוצות האלה, אני אגיד הערה אחרונה ובזה אני אסיים, כמובן, אני מבין אותך. הקבוצות האלה, אני לא התכוון, כשאני אמרתי, הכנסתי את המדחום לחברה הישראלית של עכשיו, לא אמרתי שהקבוצות הזהות חוסלו לפי איזשהו חלום ציוני מאחיד כזה. הם לא התחסלו, הן קיימות, ולא נראה לי גם שהן בדרך להתחסל. התמזגות היא לא בהכרח חיסול. אבל מה שחשוב, הן שמישות מאוד לקפיטליזם הישראלי, לקפיטליזם המאוחר בכלל בכל העולם. הקפיטליזם, הסדר הקפיטליסטי גם באירופה וגם בארצות הברית עושה שימוש אינטנסיבי בעובדה שאירופה וארצות הברית הן אזורי הגירה ושאפשר ובעלות הרכב אוכלוסייה כזה שמאפשר לשלטון לסכסך קבוצה נגד קבוצה ו
לעמוד כמול, אל מול חברה אחת שדורשת דרישות מהסוג שאנחנו רואים בהפגנות בספרד, ניו יורק ולאחרונה גם בישראל. בישראל המגזור, חלוקת שירותים חברתיים כמו חינוך, דיור, אני מזכיר את דיור למשל לגבי המגזר הדתי-לאומי בשטחים, רווחה, בתיווך, אספקת שירותים כאלה בתיווך מוסדות מגזרים, וזה יחד עם כרסום מתמשך במדינת הרווחה, זה הייתי אומר אחת מדרכי המלך של משטר ההפרטה בישראל. הוא נשען על מגזור כדי לא לעמוד אל מול חברה ישראלית אחת מגובשת. זאת הסיבה שהמחאה החברתית הייתה איום כל כך גדול על המשטר החברתי-כלכלי בישראל של היום, מפני שהיא חצתה מגזרים, מפני שהיא סירבה, המחאה החברתית של הקיץ, סירבה לדבר בשפה מגזרית. דרשו ממנה לדבר, דרשו מהמחאה החברתית לדבר נגד ההתנחלויות, נגד המגזר של הדתיים לאומיים. דרשו ממנה לדבר בשפה הדתית, אבל היא סירבה. ולא, וגם מלמטה לא באה תביעה כזאת. זה לא איזה יוזמה, איזה קנוניה של סתיו שפיר. הסיבה לכך היא... ממש נסיים, משפט אחרון. הסיבה לכך שהיא סירבה, לפי דעתי, היא בהבחנה על גבי האויב שלה. כיוון שהאויב שלה משתמש, המשטר הנוכחי, משתמש במגזור לצרכיו, היא רצתה לשלול ממנו את הכלי הזה. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו מפאת קוצר הזמן באמת לא נתווכח פה על נקודה נקודה. באופן כללי אני רק אגיד שבאופן מפתיע אני דווקא מסכימה איתך בזה שבתוך מהלך הזמן שאנחנו מסתכלים על העשרות השנים שחלפו, בוודאי שבתוך מרחב הזמן מתחולל ומפציע משהו חדש ומתגבשת הזהות שהייתה שום דבר, בתוך הסטיחיה הזו היא נהיית משהו ונהיית זהות ישראלית כלשהי. זה ברור מאליו. אבל המאבק הזה הוא על הייצוג, על מהי אותה זהות ישראלית, וזה גם מאוד מתקשר לתוכנית הלימודים ולאומנים ולמי מדבר בשם מי. והמקום הזה של מה מייצג היום את הישראלי, אני חושבת שאנחנו נמצאים באמצעו של שינוי. כלומר, אם פעם זה היה משהו מאוד מאוד אשכנזי ולבן, היום אנחנו הרבה יותר בקוטב המזרחי. אני עדיין לא יכולה לראות את ישראל כמתייצגת באופן קולקטיבי, למשל, על ידי ערבי. אני חושבת שאנחנו עדיין כחברה לא מגיעים למקום הזה, והמקום הזה שבו אין הלימה בין הייצוג של 20% מהאוכלוסייה לבין המדינה שבתוכה הם חיים, זה ההארדקור של ישראל, של מה ישראל בעצם. וישראל מן ההתחלה בעיניי עושה כל מה שביכולתה כדי להגדיר את עצמה רק לא מדינה ערבית, רק לא ערבית, רק לא לראות עצמה כווריאנט, כווריאציה מיוחדת, מדוברת עברית, וריאציה של ערביות. זו נשמעת אופציה שכאילו אמרתי עכשיו מה ישראל, זוועה. וכל עוד אנחנו לא נפנים לתוכנו, הרי ברב תרבותיות המגזור הזה שאתה מדבר עליו, אם הוא מתממש כשהוא מתפזר ומתפורר לחלקים בתוך האוכלוסייה, אז באמת הוא לא טוב. היחיד צריך להכיל את כל המגזרים הללו בתוך הנפש שלו, להיות מספיק רגיש לסיטואציה, איך ערבי היה מרגיש בסיטואציה הזו, איך אתיופי, איך אישה, איך מזרחי, שאני בעצמי, בתוך הנפש שלי, בתוך הזהות שלי, יש לי את שלל הפרספקטיבות האלה, לא שהמזרחי מייצג את המזרחי, והאישה את האישה, והגבר האשכנזי את עצמו.
אלא אנחנו מסוגלים, הראייה שלנו היא כל כך מורכבת, שיש לנו בתוך עצמנו את השכבות האלה, ולכן אני גם חוזרת לתחילת דבריך, שבאמת אני ראיתי בפרויקט הזה שהם רצו להשתלב בתוך ויצמן, התלמידים הערבים, דבר חיובי, דבר חיובי, כי הבית ספר עצמו לא מחק אותם, ולא אמר, אנחנו בית ספר יהודי שלא נותן לגיטימציה לזהות שלכם, אבל גם הם, והם באו מתוך כבוד ומתוך שותפות הדדית, אבל גם הם רוצים את העמקה של עצמם וללמוד גם את התרבות האחרת. אני רואה בזה דבר חיובי, אז אנחנו ככה נסיים בנקודה של הסכמה בינינו, ונעבור אל ה... נכון, בוודאי, אני רשמתי פה 700 נקודות שאני לא מסכימה, ויתרתי עליהן. לפרופסור אילנה שואמי, נוף לשוני. קודם כל, להגיד שאני עוסקת בתחום שנקרא שפה במרחב, ואחד הדברים שאני מסתכלת עליו זה איך בעצם השפה במרחב קובעת עובדות, איך היא מכלילה ואיך היא מדירה. וזאת בעצם נקודת המוצא שלי, ואני לא מסתכלת על... מסתכלת יותר על... בעצם אני מתחברת לנושא של התערוכה פה, כי גם הכיתה היא סוג של מרחב, וגם המרחב, מה שאני מדברת זה על הכביש, על הרחוב, על השילוט בחנויות. כלומר, אני עוסקת בשפה, אני בלשנית במקורי, או בלשנות סוציו-לינגוויסטית, מה שנקרא, ואני עוסקת יותר באיך שפות מעבירות מסרים, מסרים לגבי הכללה, לגבי הדרה, לגבי מי שולט ומי נשלט, איך משתמשים בצורה מניפולטיבית בשפה כדי להחליט מי הם בעצם הדמויות שמשחקות תפקיד. והמרחב הוא בעצם איזשהו מקום ששם יש תפקיד מאוד חשוב לשפה כמגדירה. למשל, אם אני רואה עברית באיזשהו מקום, אני רואה פה קישוט, לא צריכה לחשוב פעמיים, זה ברור לי שזה זה תחום, זה מרחב ששייך ליהודים דוברי עברית. נכון שיש גם הרבה ערבים היום דוברי עברית, אבל זה משדר איזשהו מסר. אם תסתכלו מסביב, אז יש פה קצת סקולינג באנגלית, ה-World Education Class, אבל המרחב פה הוא לגמרי מרחב עברי. אפשר להתווכח את זה אם טוב או לא, אם זה יותר גרוע משנות ה-50 ועכשיו, אבל בסך הכל זה בעצם, השפה פה מגדירה את המרחב הזה. לו היינו יוצאים החוצה, אם לא היה גשם, היינו רואים שיש מרחב אחר, שיכול להיות שיש שם שפות אחרות ששולטות, או שיכול להיות שיש שם עוד יותר עברית אפילו מאשר האנגלית שאנחנו רואים פה. אותו דבר, יכולנו ללכת כמו שאני הולכת עם התלמידים שלי, אנחנו הולכים לתחנה המרכזית ורואים מרחב אחר לחלוטין. השפה בתחנה המרכזית היא מאוד מורכבת, היא מורכבת מאמהרית ומטיגרינית ומטיגרית ומשפות אחרות ומאנגלית ומפיליפינית, מתגלו ומשפות אחרות, ובעצם השפה שם מגדירה מרחב אחר. אם היינו עוברים בתחנה המרכזית עכשיו ולא היו אומרים לנו שאנחנו בישראל, יכול להיות שבכלל לא היינו מבינים בהתחלה איפה אנחנו, לא היינו עושים אפילו את הקישור, כי השפה בעצם מגדירה את המקום. אז זה התחום שאני עוסקת בו, ולא רק אני, זה תחום שנקרא Linguistic Landscape, שפה במרחב, יש פה כמה ספרים שכבר ערכנו עם השנים, וישראל חברה מרתקת בשביל ללמוד מה קורה במרחב והשפה במרחב. ואם הגענו לשנות ה-50 או אפילו לשנות ה-30, כמובן שבשנות ה-30 או בסוף שנות ה-30 ולפני זה ואחרי זה, ניסו מאוד להשתלט על המרחב. הציונים בעצם, ויש לי הרבה מסמכים שיראו לכם את זה, אמרו, במרחב צריך להיות עברית. בבית תדבר מה שאתה רוצה, למרות שגם זה לא תמיד ירשו. אבל הם ידעו שהדרך המרכזית להשתלט, להכניס את העברית, להחדיר את האידיאולוגיה העברית הציונית, היא בעצם לקשט את המרחב בעברית אונלי. יש לי הרבה מסמכים שתכננתי להראות לכם, אבל לא יודעת שהסטינג הוא כזה, אבל שהם מראים שמה אנשים עוברים ברחובות חיפה, ברחובות תל אביב, מסמנים את החנויות שאין שם עברית, ואת החנויות האלה הם שולחים מכתבי איומים לבעלי החנויות או למשרדים, אני תכף אראה את זה, אני פשוט מרוב דברים, אני לא יודעת איפה... כן, אני תכף אראה כמה דוגמאות מזה, אולי אני אתחיל את ההקדמה. כן, אני אראה. אז הם אומרים, בעצם מסמנים, הם שולחים ילדי תיכון שיסתובבו בערים, יעשו טבלאות, ויש לנו דוגמאות של טבלאות כאלו, שמראות מי הם ה-violators, אלו שחס וחלילה הכניסו יידיש. וכמו שאמר לנו אבי קודם,
בעצם השפות, היידיש, הרובם שהיו עולים, באו עם יידיש, שלא לדבר עם שפות טריטוריאליות, וכמובן הם הגדירו את השפות במה שהיה להם נוח. זה היה נחשב לוויוליישן, זה היה נחשב למשהו שאסור לעשות. כלומר, שוב קם, שוב פה, הקבוצות הציוניות מהגדוד העברי או האחרים, הגדוד להגנת השפה ואחרים להשלטת העברית, ויש הרבה מסמכים על זה, אני גם עושה קצת מחקר היסטורי גם לזה, ושם אנחנו רואים שבאמת השפה מגדירה את המרחב. עכשיו, אנשים מדברים, דיברו שפות אחרות, אבל התפיסה הייתה, אם אני אשים הכל עברית או עברית ואנגלית ובלי ערבית, אולי יהיה פה איזה מסר ישיר למי יכול להיכנס לפה, מי יכול להיכלל ומי יכול להיות, מי יהיה מודר. אז זה בעצם הדברים שאני עוסקת, שאנחנו מסתכלים בעצם על המאבק, ואנחנו מסתכלים על המרחב כזירה של מאבק. אם המרחב צריך להיות שוויוני, כמו שהיה נניח שדרות רוטשילד בסוג מסוים בקיץ, בסוג מסוים של שוויון, אנחנו פה אומרים לא כל אחד יכול להיכנס, ואני אגדיר דרך השפה מי יכול להיכנס. וזה בעצם הכלים, אלו בעצם הכלים שאני עובדת בהם, שהם נכנסים למושג של שפה, והם בעצם אמורים להגדיר את הנכללים ואת המודרים. יש לי הרבה מחקרים על הנושא, ואני רוצה ככה במהירות להראות לכם דוגמאות של הדברים האלו. אז למשל אנחנו רואים, תסתכלו פה ברחוב בירושלים, אתם רואים עברית, ערבית באמצע ואנגלית. זה לא שהם רוצים כל כך ערבית, למרות שבירושלים היה ערבית קודם, כי במיוחד אחרי 67, עם החיבור, עם האיחוד של ירושלים, עצם זה שאני אשים ערבית, זה מראה שזאת עיר מעורבת, שגרים פה גם ערבים, וזה נותן ג'סטיפיקציה לאיחוד. אבל אנחנו רואים גם שיש בגץ מ-99, שקבע שבכל הערים המעורבות, ערבית גם צריכה להופיע בשילוט. אז הנה זו דוגמה אחת, דוגמאות אחרות, הדאטה והעבודה שאנחנו עושים היא פשוט לצלם ולתעד את המרחב עם מצלמות ועם הרבה חישובים של איזה שפות נמצאות מוצאים אותם. ואני רוצה פה כבר להגיד לכם שיש הבחנה שאנחנו מתייחסים אליה, מה שנקרא top down ובוטום אפ. למשל העניין הזה זה עיריית ירושלים או מדינת ישראל החליטה שיהיו שלוש שפות או בית המשפט, לעומת דבר כזה שבעל החנות הזה אמר, אני רוצה לכתוב פארמסי נווה יעקב במקום שאני נמצא באנגלית, מסיבותיו הוא או היא. תראו זה למשל בטירה, וההחלטה שערבית קודם ואחר כך עברית, ולכל אחד מהדברים האלו יש סיבות, ואת זה אנחנו מנסים לחקור. או למשל הגסטרונום שנופיע ברוסית למעלה, בנצרת, בנצרת עילית, שהכל כתוב בעברית על החלון, אבל פה הוא בכל זאת מכניס רוסית, כדי להראות גם אנחנו מוכרים כנראה דברים מסוימים שיש רק אצלנו, או פה מדברים רוסית, כדאי לכם להיכנס. או דוגמה כזאת, ואתם רואים איזה inconsistency, חוסר קביעות יש פה. למשל, ברחוב יפו תראו שלוש שפות, את הרחוב, ואתם מסתכלים פה פתאום על הפרסומים, הפרסומות כתובות בעברית only, החנייה כתובה בכלל בציור, באייקון, או בנק הפועלים, גם בירושלים, תסתכלו פה, שני שלטים לא קשורים לך, אחד עם ערבית, אחד דווקא מלון פלאזה, מאוד חשוב שיהיה בערבית משום מה, ולעומת זה משרד המדע, התרבות והספורט של מדינת ישראל, זה לא צריך ערבית. או למשל, לעומת זה אנחנו רואים בוטם אפ קלאסי, שזה לוחות מודעות, לוח מודעות בטירה, כולו בערבית, אפילו לא נראה מילה אחת בעברית. עכשיו למשל ביקור, זה לפני 10 שנים, ביקור של יוחנן האפיפיור, משום מה זה באנגלית ובערבית ולא בעברית. ואיזשהו מסר שאנחנו רואים פה, אולי יהודים לא כדאי להם שילכו לראות את היהודים דוברי, שילכו לראות את האפיפיור, כי זה לא ממש מעניינם. או דוגמה כזאת, משום מה נהג העת מחסום, זה יהיה כתוב בעברית, שזאת תמרור סכנה. לעומת אנחנו רואים את המידע המאוד חשוב הזה, סיורים מודרכים במשכן הכנסת בערבית כמובן, ומאוד חשוב לדעת, ואני מראה לכם עכשיו עוד דוגמאות, אין לי זמן לנתח את זה, רק להגיד ששפות, למרות ששפות נמצאות במרחב, בדרך כלל המחקר הלשוני מתעלם מזה, למרות שנראה כאילו שפה במרחב היא משהו רנדומלי, המחקר שאנחנו עושים עוסק ומנסה להסביר את המרחב הזה בתיאוריות חברתיות, פוליטיות. כך שפה במרחב זה לא תופעה ניטרלית, אלא יש לה דפוסים ברורים המזוהים במחקרים. ואני אתן לכם דוגמה של המרחב, זה כבר אמרתי, מרחב זה לא חלל ריק, אלא אנחנו טוענים שמרחב ומקום, השפה במרחב מגדירה את המרחב כמקום.
זה מקום יהודי, יש פה רק עברית, או זה מקום שמיועד לאנשים שאוהבים אומנות. זאת אומרת, יש פה איזשהו מסר שהופך מה שאנחנו קוראים את הפייס הזה לפלייס. גבולות סגורים ופתוחים, התחנה המרכזית כמרחב סגור, למשל, אוניברסיטה, עיר, קופת חולים, בנקים, מרחבים סגורים. והשפה היא המגדירה, זה הדברים שכבר אמרתי. אני לא אכנס לדברים יותר מזה, אני יכולה לשלוח לכם, אבל המושג הזה של linguistic landscape, שמתייחס גם ל-road signs, לשמות של רחובות, של כבישים, כמו שראינו, מקומות, בניינים, מקומות, מוסדות וכו' וכו'. עכשיו אני יודעת שאין לי הרבה זמן, אני רק אגיד, אביא את המושג multimodality, שאנחנו לא מסתכלים רק על שפה, אלא כמו למשל בדוגמה הזאת, אם אני אחזור לדוגמה הזאת, אז אנחנו מסתכלים גם על התמרור למעלה, מסתכלים גם על הגינה מסביב, מסתכלים גם על אם זה מורד כביש או דבר מהסוג הזה, והרבה תמונות, ואם אתם חושבים על טקסט אינטרנטי קלאסי, הוא מלטימודלי. הוא לא רק מה שכתוב, אלא כל הדברים מסביב, כולל קולות. אנחנו עוסקים היום בסאונדסקייפ, שזה גם חלק גדול מהמחקר של התחום הזה. עכשיו אני אגיד, אראה גם... הנקודה המרכזית פה, כל המקורות הללו, הכתבה של זהויות, זאת גם נקודת המוצא, מי שייך ומי מודר מהמרחב. אנשים, חשוב להתקשר, להתמקד באנשים, אנחנו אומרים שאנשים הם הסוכני המרחב האלו, הם אלו שתולים את השלטים, אלה שקוראים את השילוט, אלו שמתעלמים מהשילוט, ואלו שמפנימים את המסרים של השילוט לגבי האם אני מודר או לא. למשל, אותו תלמיד בתוכנית הלימודים שלך, הוא קיבל איזה מסר ממה שהוא כתוב, או משהו שהמורה אמרה, או משהו ש... או איזה בריסטול שהיה בחדר, אוקיי. עכשיו, אנחנו מאוד מפתחים מה שנקרא חשיבה ביקורתית על המרחב, וזה מה שאני תכף אראה. התייחסות לשפה, כפי שאמרתי, כמוקד של מאבק על נוכחות מי שייך ומי מודר, למי זה שייך, המרחב. המרחב הוא שוויוני וצודק, או איך אפשר לשנות את המציאות. ואני עובדת הרבה בפרדיגמה הביקורתית, שמנסה לשנות בעצם את המרחב, שרוצה להפוך את המרחב למשהו שוויוני. אני מאוד הייתי רוצה, ודיברתי קודם עם טלי למשל, לעשות תערוכה עכשיו ביפו, שמתייחסת לדברים שאתם עושים פה, ולעשות מין את יפו כעיר שוויונית. למשל, שיש גם ערבית וגם עברית באותה מידה, באותן שכונות. ואנחנו תיעדנו הרבה מהשכונות מהאזורים האלה. עכשיו, אז זה האקטיביזם. עכשיו דוגמה, אני רק אראה לכם, זו דוגמה של לייזר. למשל, תסתכלו על המאבק של המרחב, זה מה שאני אראה עכשיו. למשל, זה לייזר, שתי דקות, מה את אומרת? אני אז רק אראה כמה דוגמאות. למשל, תראו איך המרחב הוא במאבק, רחוב לוחמי הרובע בתש"ח, אתם רואים את הערבית באמצע, אתם רואים את איך הוא כתוב באנגלית, אם אין ערבים אין פיגועים. או אתם רואים את הדוגמה הזאת שהראיתי, או מרחוב בהרצליה שנקרא כמובן מדינת היהודים, ולא צריך לחשוב פעמיים מה מרגיש מישהו שלא שם. או בזק בטירה, שמופיע לא עם דגל אחד, אלא עם שני דגלים, שתדעו בדיוק מי שולט. ואני עכשיו אמרתי לכם על הוועדה להשלטת העברית, אני לא אראה את זה עכשיו, הזכרתי את זה. המרחב זה היה בהחלט מקום שעליו ניסו לשלוט. יש לנו המון מחקרים ואין לי הזדמנות לדבר עליהם כמובן. אני רק רוצה להראות לכם את ה... אני רוצה להראות לכם, אני אעבור למחקר... אוקיי, זה קודם כל שתדעו שישראל, אם אתה מסתכל על השילוט, וזה מחקר שכבר בטח אחת ראית שהזכרנו אז, בכלל אם אתה מסתכל על השילוט אתה מקבל מדד אחר לגמרי של איזה שפות מדברים בישראל. אז אם אנחנו רואים באזורים היהודיים, זה מחקר לפני כמה שנים עם פרופסור בן רפאל, אתם רואים, אנחנו רואים עברית ורואים אנגלית, והיום אני חושבת שאפילו יש יותר אנגלית, וערבית כמעט אין באזורים יהודיים, למרות שערבית היא שפה רשמית. אם נסתכל באזורים של ערבים פלסטינאים שגרים בישראל, אז יש ערבית ועברית כמעט כמו ערבית באזורים פלסטינאים היום, ואנגלית הרבה פחות, ובמזרח ירושלים כמעט ולא רואים עברית, רואים בעיקר ערבית ורואים בעיקר אנגלית. עכשיו, אני רוצה לסיים, אם יש לי דקה פתח עכשיו, לספר לכם רק על מחקר מאוד מאוד מעניין שתלמידה שלי עשתה עכשיו, על יפו, והיא עבדה עם תלמידים ערבים ויהודים, והיא ביקשה מכולם לעבור ברחובות יפו ולצלם ולתעד את יפו לפי השילוט. בדיוק לעבור עם מצלמות ניידות ומצלמות דיגיטליות ולתעד. עכשיו, אחד הדברים שהיא חקרה זה בעצם לנסות לראות מה קורה אחרי שהתלמידים מתעדים ומנתחים את העיר יפו. קודם כל, to begin with, הם כולם חשבו שביפו הם רוב.
בסך הכל, תל אביב זה של היהודים, יפו זה של הערבים. אחרי התיעוד, הם פתאום רואים... מה? לא, תגידו. כן, אני יודעת, אבל התפיסה שלהם הייתה שהם בעצם בשוואה לזה, הם שם majority בשוואה לזה של non-existence באזור בתל אביב, בעיר המעורבת הזאת שנקראת תל אביב יפו, לא ניתן את זה. כל פנים, מה שאחד הדברים שעלה זה, אחרי הניתוחים עלו הרבה הרבה הסתכלויות שלהם של בעצם הרגשה, הרגשנו טוב קודם, אחרי זה צילמנו ותיעדנו וניתחנו וראינו שאנחנו בעצם כמעט ולא מיוצגים. והם נותנים דוגמאות אפילו בחנות של פרחים, שאנחנו יודעים שהאישה הערבייה, גם היא בוחרת לשים עברי. עכשיו אני רוצה קצת, אני רק עבור הרבה, אל תתפלאו, אני רק רוצה לעבור, לראות לכם כמה ציטוטים. אני גם רוצה להגיד שאנחנו עובדים הרבה עם, מוניומנטס, איך קוממוריטיב, אתרי הנצחה, איך אתרי הנצחה מהסוג הזה, למשל אנחנו עובדים הרבה עם אתר ההפלה, למשל דבר כזה, ורואים, רואים למשל, הנה זה, תסתכלו פה, זה, משתמשים באותו, זה ה... מה זה? חצי דקה, טוב. ואני אגיד, אני רוצה להראות לכם את הציטוטים של התלמידה, ואני רוצה להראות לכם, תוך כדי שאני עוברת, להגיד לכם שמחקר אחד שעשינו מאוד חשוב, מתייחס ל-100 שנה לתל אביב, וגם זה משהו שהוגדר מאוד כסיפור ציוני לבן, מה שנקרא, ותיעדנו את זה, ותיעדנו גם את כל הקבוצות שנאבקים נגד זה. אז אני, למשל, קבוצה הזאת שאומרת, כאן היה כפר פלסטיני שנהרס, או מי לא נכלל, התלמידים עכשיו, אז אני, דוגמאות לנרטיבים, זה תגובות של ערבים. מה שאני רוצה להראות, שהדרה, הדרה זה דבר, שהוא עצם זה שאתה מודר מהמרחב ביפו, זה לא דבר שעובר חינם, יש לזה מחיר. למשל, אחת שואלת, אני שואלת את השאלה, למה האנגלית כתובה לפני ערבית? הערבית היא השפה הרשמית השנייה של ישראל, זה ילדה בת 16, לא. ואני בעיר שכל התושבים או רוב התושבים ערבים או דוברי ערבית. אם כבר הופיעו שתי השפות בעברית ובאנגלית, אז שיצרפו את השפה הערבית לתושבים הערבים, לפחות שיבינו את נקודת הכבוד. מחקר זה הוכיח לי שבמחקר שנעשה בארצות הברית על הבובות השחורות והלבנות לילדים קטנים, שחורים וערבים, כאשר גם השחורות בחרו, זה קשור למה שדיברנו, בבובה הלבנה, מכיוון שאפילו במחשבה שלהם ובלב שלהם חושבים שהלבן זה הצבע יותר יפה משחור וזה סמל היופי. יפת זה הרחוב המרכזי ביפו, הכי ארוך ומוכר לכולם, ובמקום לשמור על המקום זה באזורים של הערבים, אנו משנים את השפה שלנו ואנו, והוא כועס אפילו על הקבוצה שלהם, אנו מעדיפים לכתוב את השלטים בעברית כדי למשוך לקוחות ושהשלט ידבר אל כולם. זהו שלט פרטי שאדם מיפו החליט בעצמו באיזה שפה יעשה את השלט, בלי מעורבות של המדינה. מה שאומר שאפילו ערבים לאט לאט התחילו לחשוב שהשפה הערבית יותר טובה ויפה וחכמה, ואף לעתים מתביישים בשפה הערבית, וזה מאוד נוגע למה שדיברנו קודם. ויש הרבה דברים נוספים שאני יכולה להגיד, אבל אני רוצה אולי לסכם בזה ולומר שבעבודה שאנחנו עושים עכשיו, זה לא רק תיעוד של המרחב, אלא בעצם להיכנס לרגשות שאנשים חווים בזה שהשפה שלהם מודרת, או השפה שלהם מישהו מידר אותה, וזה עושה להם משהו. למשל, אנחנו עשינו מחקר באוניברסיטת חיפה לתלמידים ערבים שבאום אל פחם מדברים ערבית. אתה מגיע לאוניברסיטת חיפה, 25% ערבים, יש אולי 5 שלטים בערבית, ואני יכולה אפילו להראות לכם, אפילו שלט כמו... אין זמן. אין זמן. אפילו שלט כמו תירוץ למקלט, אפילו שלט כמו למשל הוראות, לא מופיע בערבית, אפילו... אז הדברים האלו, התלמידים מגיבים לשילוט הזה לא באפתיות. הם אומרים, אתם בעצם שמים אותנו בצד. אתם לוקחים איתנו את הזכויות הלשוניות שלנו, אתם מראים לנו שאנחנו לא חשובים. מה שאנחנו מראים עכשיו, שעצם החוסר נוכחות הזאת, ההיעדרות, האבסנס של השפות החשובות, אני יכולה לדבר גם על שפות אחרות, שלא קיימות, זה גובה איזשהו מחיר, ואחד הדברים שאני פונה אליכם ולקבוצה שנראית לי כל כך אכפת לעניין הזה של שוויון ושוויון זכויות, לחשוב גם במושג הזה של שוויון, של זכויות לשוניות, ולא למדר את המרחב, אלא המרחב הוא אינדיקטיבי ליחסי קבוצות, דבר שמסתכלים תמיד בשאלונים ומסתכלים תמיד עם כל מיני מדדים אחרים, אבל זה מדד מאוד מרכזי
לשוויון של קבוצות, בין קבוצות, גם העניין של השפה. תודה. תודה, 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 תודה. אילנה, זה היה מרתק. נלחצת, כן, ראינו. כן, מרתק, כן. אני רק אעיר הערה אחת. כן, כן. אני אעיר הערה אחת, והסתכלתי ככה גם על התגובות שלנו וגם על התגובות שלי. היה שלט שהראית מאוד ככה יפה בעברית, וכמובן הערבית היה מרות כולו, והיה כתוב שם בעברית מוות לערבים וזה, והאנגלית נשאר שלם. וזה תיאת שלט שעורר בי צמרמורת, למרות שכמובן לצערי ראיתי את הדברים האלה אלף פעם. והיה את השלט שהראית של הסכנה עצור ואז הטיולים בגן. וכמובן שזה שלט שעורר כאן צחוק. ואז שאלתי את עצמי, למה הגזענות מעוררת צחוק? הרי גם זה מאוד מצער. וזה בדיוק רגע שאת תפסת שהמסכה נפלה. שהמסכה נפלה, כאילו כל הרטוריקה השוויונית, כן, המקבלת, ההצהרות הגדולות, כל הדברים, האמירות הנפוחות האלה, ברגע, בשנייה אחת את הצלחת להראות שהאמת היא הרבה יותר כואבת וגזנית ולא נעימה לעיכול מאשר כל הרטוריקה המזויפת שאנחנו חיים בתוכה. אז אנחנו נסיים במושב הזה שהיה בעיניי מרתק ומעניין. תודה, תודה לכולם.